שמעתי, אחד הצדיקים, שמעתי שהוא אמר, שלמעשה משמחת תורה ירד אור עצום ונורא לעולם. וכל המאורעות, כי לא היה מספיק הכנת כלים בעם ישראל לקבל את האור הזה, לכן זה בא בצורה, במלבוש כזה נורא, של מאורעות מזעזעים. עכשיו, שמחת תורה קובעת את כל השנה. שמחת תורה כוללת את כל השנה בתוכה. זה דבר נורא. עכשיו, בגלל שצריך לרדת כזה הערה גדולה, אז חייבים להלביש את ההערה הזאת במלבושים, וזה הכל הטוב ובואו שקורה. בכלל, בפרט, במלחמה, במלחמה בתוך האדם, בפרטיות, זה הכל המנקודה של, של היסוד של המלחמה. באמת היא מלחמה מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. החיצוניות, אז היא מגלה לנו על הפנימיות. אבל מצד שני נזכור שכשם שהמלחמה קשה, ככה גם יש סייעתא דשמיא למי שרוצה. עצם העובדה שאדם רוצה, יהיה לו סייעתא דשמיא, כמו שהבחור סיפר, איזה ניסים שהוא ראה, זאת אומרת, מגלים לנו משמיים, תדעו לכם, אל תיפלו בדעתכם, אתם לא יכולים באמת להתמודד עם זה, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני אחזיק אתכם בהתמודדות הזאת, רק תרצו, תפנו אליי, תבקשו ממני, אני אעזור לכם לברר את כל ההתחזקות הזאת. זה נקודה אחת. דבר שני, שמעתי שמעתי זה מכמה צדיקים, וזה גם דבר שמאוד זה מסתבר. עכשיו בשמיים, כשיש מלחמה בארץ, יש מלחמה בשמיים. רק המלחמה בשמיים היא ממהות אחרת. היא לא הולכת על זה, להילחם, חמאסניקים זה שינדלדים, מה זה? שרצים ושינדלדים. מי צריך בכלל זה? סתם, זה צריך להתפלל שצונמי שישטוף את עזה, צהל יצא וישתף כל עזה וזה. המלחמה למעלה היא במהות אחרת לגמרי. זה על התשובה ועל ההתחזקות ועל הזכויות שיש לנו. זה למעשה, על זה הולך למעלה, על זה רבים למעלה. הצדיקים הם רק ממליצים טוב על עם ישראל. הם ממליצים טוב שהכל יהיה ברחמים ובחסדים. וגם שיש כתרוג, אז הם מפחיתים את כובד הכתרוג. והם טוענים, נכון, לא מתנהגים בסדר, אבל תראה מה קורה. זאת אומרת, איזו יצרה, עינה של אונס, שוגג, תינוקות שנשבו. זה הם ממליצים. מצד שני, יש מלאכים שהם הולכים לפי התורה. זאת אומרת, אסור לעשות עבירות. הם לא היו בעולם הזה, אז הם לא יודעים מה זה לעבור את זה. אבל הם לא אומרים דבר לא נכון, הם אומרים דבר אמת. במקום מסוים זה דבר אמת. והצדיקים צריכים כל הזמן, משתדלים בדין להיכנס לפנימיות, לטעון את הטענות של הפנימיות. תסתכל על הנפשות, תסתכל מה עובר עליהם. וזה המלחמה. עכשיו, כל מה שקורה עכשיו, זה הכל לפי מה שקורה שמה. עכשיו, השיחה הזאת וההתמודדות הזאת. זה הכל הולך שמה, זה הקובע שמה. שמה, יש מידת חסד, מיד אנחנו רואים את החסדים פה. חס ושלום יש מידת דין, הכל פתאום זה. קוראים דברים. שמה זה הכל נקבע. לכן אנחנו צריכים מדי פעם בפעם במשך היום לזכור את זה ובקש מהקדוש ברוך הוא תניג את העולם ברחמים, תניג את העולם בחסדים. זה כבר לא עד שמחת תורה כביכול הרגשנו, כן, צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, זה אמת, צריך לעזור בתשובה, אבל עוד לא דוחקים אותנו. עכשיו כבר כן דוחקים אותנו, זה כבר המציאות הזה, אסור לנו להירדם. בואו נעורר את עצמנו לפני שיעוררו אותנו הבחינות הזאת. אני אגיד לסיום משהו. הזכרנו קודם, הזכרנו את זה גם בשבוע שעבר, לפני שבועיים, שיש בעולמות, אז יש הרבה עולמות רוחניים יותר עליונים, ויש כמה עולמות שזה אפילו רבנו חיים ויטל לא דיבר עליהם, הוא ודאי שידע את זה, אבל הוא עדיף לא לדבר עליהם. אבל תלמיד אחר של רבנו ארי, הוא כן דיבר על העולמות האלה. בלשון המקובלים זה נקרא עולם המלבוש, יש כמה, אבל אני אגיד בכלליות, עולם המלבוש ועולם השעשועים. הכי עליון זה נקרא עולם השעשועים. ולמעשה, כשהקדוש ברוך הוא רוצה להוריד שפע מאוד גדול לעולם,
שפע, בפשטות, קודם כל שפע עכשיו זה תשובה. זה שיורד לנשמות ישראל אור של תשובה. זה נקרא השפע הכי גדול. שעם ישראל מתעורר בתשובה. וככל שיותר רוצים ומעוררים, אז האיחוד נמצא, עולה לעולם יותר ויותר עליון. יותר ויותר עליון. ואז זה משנה את הכל. זה משנה את כל המציאות. אז לשמחתי, ראיתי לשון שכתוב באחד הספרים הקדושים, שכך אומר, ויש זמנים ושנים שהקדוש ברוך הוא מעורר את עולם, את עולם המלבוש, שזה מעל, מעל... כן. אז הוא אומר שיש זמן שהקדוש ברוך הוא מעורר איחוד מעולם המלבוש, שיש את האיחוד הזה, זה כל נשמות ישראל מתעוררות, ומתי נעשה האיחוד הזה? קודם כל זה, הוא לא כותב שם בצורה מפורשת, אבל זה לא כל, לא, לא כל הזמן יש את זה, אבל אם צריך להיות האיחוד הזה, מתי הוא נעשה? וזה פלא, ממש השתמעתי שראיתי זה. בשמחה תורה, מנצח המעט חצות היום. הוא כותב, זה האיחוד של עולם המלבוש. כשראיתי את זה, אמרתי, עד כמה ההשגחה של הקדוש ברוך הוא כל כך מדויקת, הרי כל המאורעות היו. הכל היה, זה ממש בשעות האלה. מתי זה התחיל? 6:30 בבוקר זה נצח חמה. והשיא של הדברים היה עד 12 בצהריים. זה ממש בדיוק הזמן של הייחודים, הייחודים למעלה. זה נורא מאוד הדיוק של הדברים. לכן גם היה מאורעות כל כך נוראים, כי היה צריך לרדת אור כזה גדול. אבל עכשיו, אני צריך לדעת מכאן ואילך. אם היה ייחוד כזה גבוה, עכשיו, אני לא יודע, אני רק אומר, ככה כתוב, שהקדוש ברוך הוא רוצה לעורר איחוד של עולם המלבוש, הוא עושה את זה בשמחת תורה. אז אנחנו רואים שפה היה משהו מאוד מאוד לא רגיל. אז צריך לדעת שיורד אור מאוד גבוה, הוא בא בהסתרות, הוא בא במלבושים. זה הפחדים והחרדות והכעסים, ההקפדות, הכל, הכל משתגע. השיגעון הוא בא מצד הלבושים של האור הזה. מצד הלבושים של האור הזה. אבל בפנים יש דבר, באמת עכשיו כל העולם מתהפך. באמת יש מהפכה עולמית. זה הבחינה הזאת. כל זה נפקמין עלמה, להתחזקות, לתפילות, לבקש הרבה רחמים מהקדוש ברוך הוא, וגם לעורר כל מי שמוכן לדבר. והיום ברוך השם, אנשים רואים, בצורה פילית שומעים. מקומות שאפילו אדם היה אומר זה. אין סיכוי בעולם שאני אוכל לדבר פה, היום כן. אני שומע את זה הרבה, את הדבר הזה. אנשים אומרים, אני מקבל לעצמי תפילין. אפילו לא יודעים למה. למה אתה מקבל לעצמך תפילין? המצב קשה, למה אתה מקבל תפילין? הוא לא יודע למה, אבל אם הוא לא חזי למה, זה לא חזי. הנשמה שלו מרגישה שזה הדבר היחידי שיכול לעזור לו. זה יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים ובחסדים.